פחדן. נבהל ונמלט מפני צל חולף, מפני שום כלום. תעיף אותי לסלעים האלה. אני עבודה. תקועה אי שם בפולניה בין הערים. אני זרה כאן. תשושה מרוב רכיבה, השמש כבר שקעה, ואין לי פה נפש חיה. מי ירחם עליי? מי ירחם עליי? ומי ירחם עליי? למה לא מי ירחם עלינו? מי ירחם עליי? אחרי הכל שנינו עזבנו את הבית החם במוסקבה ויצאנו להרפתקה הזאת. שנינו נתקענו במקום השומם הזה. שנינו התגלגלנו במורד ההר המקולל הזה. שנינו שותפים לאסון ולכאבים, אז לשנינו מגיע להתלונן. האם מישהו ראה אי פעם דבר כל כך חריג ומשונה? מה? אולי עיניים משלות אותי, אולי הדמיונות מטעטעים בי. אבל נדמה לי שבאור הקלוש של היום הגובע, אני רואה פה איזה בניין. זה בדיוק מה שאני רוצה לראות פה. קרין, תביט לשם, אתה רואה? בין הסלעים ניצב מגדל בנוי אבני בזלת, אפל כמו צוק שנחצב מחשכת חצות, כמו תחנה שבה גורסים את אור השמש. מגדל יותר אפל מהאופל. שומעים שקשוק של שלשלאות. תרחק מהמקום הזה. הבט! הבזק! נצנוץ בחשיכה! משהו מהבהב, מתנועע. יש כאן אדם. נשמע מה הוא אומר. אני אומלל? מה עשיתי שנגזר עליי לסבול כל כך? מה עם הפשעים שביצעתי? נולדתי. זה פשע להיוולד? שאר היצורים לא נולדו גם הם? ציפור בוקעת מביצה. קטנטונת, לחה, רועדת. היא גדלה. מצמחת נוצות בהירות, מבריקות. היא חותכת את האוויר בתאוצה מהירה ממעוף הדמיון. הקן הריק נותר מאחוריה. למה שלא יהיה מסוגל לעופף חופשי כמו ציפור? מעיין נולד. פלג חדש. ניטס בין הסבים ויוצא לדרך. בתנועות של נחש מהיר ומתפתל, הנחל מזמר תודות כסופות, מתרונן מרוב חדוות תנועה לפרחים, לחיות של יגדותיו הצופות בזרימתו המדהימה. למה שלא היה מסוגל גם אני להיות כמו נחל? לזרום חופשי. דג נולד לו, מסלי האשד ומן הקצף. הוא מפלח את האוקיינוס כמו סכין. סוקר וממפה את הים הגדול. מיליונים של צורות חיים במרחבי המים הקרים. למה שלא יהיה מסוגל גם אני לשחות חופשי כמו דג? חיית בר נולדת. נמר. יצור עדין כמו יקינטון. פרוותו הנהדרת, מאותרת חברבורות בשחור על רקע זהוב. אבל נמר בוגר מפגין אכזריות. למה שלא אתרוצץ גם אני, חופשי כמו נמר? נולד בי זעם. כולי אכול זעם. אני כמו הר געש מלא לבה רותחת. אני רוצה לעקור את ליבי מתוך החזה. מתחים, מתחים, מדממים!
איזו סיבה יש בעולם? איזה חוק? לגזול ממני את הדבר היחיד הנחוץ לי. דבר שנתן אלוהים לציפור ולדג, לנחל הזורם ולנמר הפראי. להיות חופשי. כמה מפחיד וכמה עצוב. מי שם? אני לא רואה אף אחד. זה אתה, קלוטלד? אנחנו תיירים. הלכנו לאיבוד. טעינו בערוץ הקר הזה, ושמענו את דבריך הכאובים. גיליתם את חולשתי ואני אהרוג אתכם. לא, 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 אני לא שמעתי כלום, אני בכלל קצת חרף. אקרא אתכם לגזרים! אני קורא ברך, מבקש רחמים. עם בן אנוש אתה תחמול עלינו. יש לך קול רך. אתה מביך אותי. מי אתה? אני יודע מעט מאוד על העולם. כל חיי עברו עליי בכלא הזה, אם אפשר לקרוא לזה חיים. עד היום לא דיברתי עם איש, חוץ מזקן אחד המאזין ליגוני. הוא מלמד אותי לתת שמות לדברים. הוא מספר לי סיפורים על השמיים ועל הארץ. אבל אתה מעורר בי פליאה גדולה. אתה משכך את הזעם בתוכי. הייתכן כי משמיים הוליכו אותי הנה כדי שראה אדם יותר אומלל ממני? פעם היה איש חכם שלא היה לו דבר למאכל חוץ מהסבים שליקט בשדה. הוא שאל את עצמו האם יש בעולם הזה אדם אומלל ועצוב ממני. ואז הוא ראה חכם אחר שהסתרך בעקבותיו וליקט את הסבים הנותרים שהוא עצמו זרק ואכל אותם. וכך מצא תשובה לשאלתו. וכמוהו גם אני, היו לי כל כך הרבה תלונות על העולם הרע הזה. אבל אחרי ששמעתי אותך, הסבל שלי כמו נעלם. אולי גם אתה תוכל למצוא נחמה בצרותיי. אספר לך. איפה השמיים? מה תמדים מנוגמים? נרנחים חדרו איתן. עוד צרה אחת עליהם. זה קלוטלד, הוא הסוער שלי. בפקודת המלך, המקום הזה מחוץ לתחום. ועונש מוות ייגזר על כל מי שיראה את פני המפלצת. יכנעו מיד. או שכדור אקדח, כמו נחש מזנק, ישסף את גרונכם במפתיע. ייצרו אותם מיד ושימו בבידוד. אם יתנגדו, חסלו אותם. אל תיגע בהם. אם יעונה להם רע, אתנפל עליך בשיניים ובציפורניים. ואחסל אותך ואת עצמי. זה גזמונד. זכור שכלא זה נוצר כדי להכניע את גאוותך. תחזירו אותו פנימה והקיפו את שער המגדל. הצדק איתכם השמיים, שגזלתם ממני את חירותי. אילו הייתי חופשי, הייתי קם כאחד הענקים, מטיל סלעים אדירים זה על גבי זה, בונה הר שראשו בשמיים, ומנפץ את השמש לרסיסים! אני יודע, אולי כל הסבל העובר עליך נועד למנוע מעשים כאלה. סלקו אותו. ואתם, תיכנו. אני, אדוני, את חרבי אפקיד רק בידיך. לא אמסור אותה לידיים נחותות. נגזר עליי למות, שמור היטב על החרב הזאת. יש בה סוד גדול. היא ירושה מאבי שנעלם. מי היה האיש? מעולם לא הכרתי את אבי, אבל אני בוטח בחרבו. על כן באתי עם החרב הזאת לפולניה, להתנקם במישהו שפגע בכבודי. מה קורה כאן בשם שמיים? אני המום. כל הלבטים שלי הנסתרים, כל הבושות והחרטות מציפים את ליבי ואת מוחי. מי נתן לך חרב זו? אמי. מה שמה? זאת לא אוכל לומר לך. זו החרב שנתתי לאהובתי כשעוד חייתי במוסקבה. נשבעתי לה שכל מי שיבוא עם החרב הזו, אגונן עליו כאילו היה בני.
נוכרי. אל תחשוב שרק אתה נקלעת לצרה. אתה חייב להיקלה, אבל אני אנהג בך בעדינות. יש לו העיניים שלה, יוקדות ככוכבי שביט. אני דומה לאסיר הכלוא בתאו. שומע רעש מהרחוב ונצמד לחלון. ליבי יוצא אליו. הרי הוא בני. מה אעשה עכשיו? מצד אחד הושיט לי את חרבי היקרה והוא ראוי להגנתי. מצד שני, בעצם בו לכאן, גזר על עצמו דין מוות. מה אעשה? אציג אותו לפני המלך, זה מוות בטוח. אסתיר אותו. לא יכול. בזה אפר את שבועתי למלך. אסור לי להסס. כי הנאמנות למלך חשובה מן החיים. אני מאמין בזה, אל תצחקו לי. אני חייב למצוא פשרה. זאת האפשרות העדיפה בעולם הרע הזה. אגלה למלך שמדובר בבני. ייתכן שנאמנותי תיגלה ליבו. אך אם המלך יקשה את ליבו, בני חייב למות. מהו הגורל הרע מכל שעלולים האלים לגזור עלינו? יש אומרים למות, אך יש אומרים לחיות. אסטרלה, כוכב השחר, נסיכה, מלכה. עינייך מהירות כמו כוכבי שביט. החצוצרות מקדמים אותך בברכה, משתלבים במתיקות הטבע. הקשיבי איך זמרת הציפורים נמהלת בשכשוך המזרקות. כל מי שרואה את פנייך מתמלא פליאה. חצוצרות מנוצות, ציפורים מנחושת ותותחים מכתירים אותך למלכה. הציפורים קוראות, מאלת השחר עולות. חצוצרות מליאות, זאת אלת המלחמה. פרחים לוחשים, אלת הפריחה. את מביישת את היום, כפי שהיום המאיר מבייש את הלילה המגורש. את, רק את, בכל עת ובכל שעה, המלכה של ליבי הגאה. אסטול, אוצר המילים האבירי המאוהב שלך והפגנת הכוח הגברית שלך סותרים זה את זה. לשונך מפיקה מליצות אהבה מוזהבות, אבל ראשך חולם על כוח ופלדה. לא, את טועה, אסטרלה, אם את מפקפקת ביושר שלי. תודנית יפהפייה שלי. הקשיבי לי. בזיל מלך פולניה הוא אלמן חסוך בנים. הוא כבר זקן, ואין לו יורש. שנינו מועמדים לרשת את הכתר. אני הבת של אחותו הבכורה. נכון, ואני רק בן אחותו הצעירה. אבל אני גבר, ועומדת לי זכות עדיפה. באתי לכאן ממוסקבה לא כדי לעשות מלחמה, אלא כדי לעשות אהבה ולזכות בך, אסטרלה שלי. אם נתחתן, פולניה תתחזק. תודות מקרב לב על חיזוריך הנעימים, אבל יש עוקץ בעוגת הדבש. תמונה אחת תולה מצווארך, מפריחה כל מה שאמרת. אל תבלבל בין תשוקתך לכתר לבין תשוקות אחרות ענוגות ממנה הרוחשות בלבך. אני אספק לך הסבר מלא לזה. לא עכשיו, המלך מגיע. אחייני הנאמן, אחייניתי האוהבת, בואו, חבקו אותי. באתם אליי באהבה ובתקווה. גם אם שאיפותיכן נוסקות לגבהים, הן תבונה על סיפוקן. על כן, תנוח דעתכם. אצילי פולניה האמיצים, כל הכפופים לי, קרוביי וידידיי. כולכם יודעים כי בזכות חוכמתי המעמיקה הכתירו אותי בעולם בכינוי בזיל המלומד. אתם יודעים מהו המדע האהוב עליי מכל המדעים.
המתמטיקה. באמצעותה אני מהתל בגורל ומשתה בזמן רב המעללים שתפקידו לגולל את הגורל הנעלם. אני אלוף סייף מיומן שעד כה סיים כל דוקרב נגד הזמן בדקירה מנצחת. מסכן הזמן. כל מכה שלי ומכת נגד שלו מסומנות מראש במפות הכוכבים שלי. אני קורא את המכות כספר פתוח. אלה הם ספריי. אותיות היהלומים שלהם נתפסות בבית הדפוס הגדול והמוזהב בשמיים. אני מדפדף, הופך דף כחול אחד בספר היקום, והנה נגלה לי העתיד האנושי שלנו על הנועם ועל האכזריות שבו, וחוק קל ופשוט לקרוא בו, כמו בספר ילדים. עכשיו אני זקן. אך פעם, כשהייתי צעיר ורענן, נולד לי בן אומלל. ביום לידתו העגום השתוללו השמיים בחמת זעם אדירה. זמן קצר לפני שנפלט מתוך הקבר החם של רחם אמו אל אור היום הצהבהב, הרי לידה ומוות כל כך דומים זה לזה, חלמה אמו חלום. תינוק מפלצתי, כולו מרוח בדם חייה, התפרץ מתוך מאיה, כיפד את פתיל חייה והביא למותה. כאשר הגיע יום הלידה, החלום התגשם. על פי ניסיוני, אותות תמיד מתממשים בסופו של דבר. ביום ההוא, השמש הייתה אדומה כדם ונאבקה בירח. זה היה ליקוי החמה הגדול והנורא מכולם שידעה השמש. מאז אותו יום שבו הזילה דמעות של דם על ירושלים, מרוב צער על מות המשיח. לא היה אור כוכבים ברקיע. ארמונות הזדעזעו ורעדו. וזיגיזמונד נולד. הוא כיפד את פתיל החיים של אמו, ובכך גילה את טיבו האמיתי לעולם, כאומר, אני מחזיר רעה תחת טובה. אני אדם. אז ידעתי שהוא יגדל להיות נסיך אכזר ומלך עריץ. פולניה תיקרה במלחמת אזרחים, והפרעות שלו תשחית את הממלכה ותהפוך אותה לתוהו ובוהו. ידעתי שהוא יפיל אותי ארצה וירמוס את זקני כאילו היה שטיחון לניגוב מגפיו. מי לא היה נותן אמון באותות כל כך ברורים? פרסמתי ברבים שבני נולד מת. בניתי מגדל בין צוקים שחורים כלילה, בתחתיתו של ערוץ שאור היום אינו חודר אליו ושם הוא חי עד היום הזה. גזרתי שעונשו של מי שיחדור למגדל יהיה מוות ללא משפט. הוא אינו רואה איש ואינו מדבר עם איש חוץ מקלוטל. המורה שלו למדעים וללימודי הדת, ועד יחיד לסבלותיו. עכשיו יש לתת את הדעת על שלושה דברים. אנא מכם, הקשיבו לי היטב. ראשית, אני אוהב את פולניה ולא אניח לה להידרדר לדיכוי ולעריצות. שנית, חמלה. באיזו רשות אשלול מבני את הזכות המגיעה לו בתוקף החוק האלוהי והאנושי? האם אהפוך אני פושע בשם פשעים שזיגיזמונד לא ביצע רק מפני שהוא עלול לבצען? שלישית, מי יערוב לי שלא הייתי בטי מאמין לאותות? מה יהיה אם יתברר שהוא אדם בעל מזג טוב? הכוכבים באכזריותם יכולים להשפיע על הרצון אך לא יכולים לאנוס אותו. כי הרצון החופשי של האדם הוא מתת אלוה. התלבטתי ושקלתי, והגעתי לפתרון שיקה אתכם בתדהמה. יש בדעתי להושיב את בני על כיסאי, ולהעניק לו את סמכותי המלכותית, ואתם כולכם תהיו חייבים לציית לו כמו למלך. אם ינהג בתבונה, בחוכמה ובנועם, ויפריך את נבואת האותות, יוסיף למלוך ויהיה מלככם החוקי. אם ניווכח שהוא נטול מעצורים, אכזר ופרא אדם, תפקע המחויבות המוסרית שלי כלפיו ואחזיר אותו לכלא. לא כעונש, אלא כמשפט צדק. במקרה כזה, אתם השניים תשבו על כס המלכות של פולניה ותפארו אותו. ك
כיוון שאני המלך, מלככם, אני מצווה שכך יהיה. וכיוון שאני אביו, אני דורס זאת. וכיוון שאני אדם חכם, זאת עצתי. וכיוון שאני זקן, אני אומר לכם כל זאת ללא כחל וסרק. ולבסוף, אם המלך אינו אלא עבד לממלכתו, אני, עבדכם הנאמן, מפציר בכם לקבל את דבריי. תודה לכם שהאזנתם לי. הצדק בכבודו ובעצמו לא היה יוצר תוכנית טובה מזו. אני מאחלת לנסיך שנים ארוכות על כס המלכות של פולניה. מחר נלמד לדעת אם בני יהיה מלך או שיביא רק צער. כמה מילים, אדוני. קלוטלד, אתה רצו לי תמיד, מה קרה? מלכי, דבר חמור מאוד קרה. דבר. שני הצעירים האלה ראו את הנסיך. הם חדרו למתחם המגדל. אל תתפתל, קלוטלד. מרגע שסיפרתי את האמת בפומבי, גילוי הסוד כבר אינו פשע. אני מעניק להם חנינה. תיכנס אליי בעוד שעה, יש לי מה לספר לך. ומחר יהיה לך יום עמוס מאוד, כי תצטרך לסייע לי במעשה המוזר ביותר שנראה אי פעם על פני כדור הארץ. יחי המלך! חשבתי שיהיה קשה מאוד והיה קל. נוחים! אתם חופשיים. לא אספר לו שהוא בני. עשיתי עוול לאמו, ואם ידע מי אני, חוששני שישנא אותי. הצלת את חיי. לא הצלתי את חייך. לא? לא. סיפרת לי שפגעו בך. ואדם אציל אין לו חיים ואין לו כבוד עד שלא ינקום את עלבונו. קח את חרבך. זו הייתה חרבי. כלומר, בשעות האחרונות. עשה בה שימוש נכון, כראוי לגבר. אני חוגר אותה שוב בברכתך, ואני נשבע בגבריות שלי להתנקם באיש שחילל את כבודי. אני נשבע לסייע לך בכך. לו ידעת את שמו, לא היית נשבע. מדובר באדם חשוב? חשוב מאוד. מי הוא? אויבי הגדול הוא אסטולף, דוכס מוסקבה. זה באמת גרוע יותר מכל מה שיכולתי לנחש. אתה תושב מוסקבה, אסטולף הוא השליט הטבעי שלך, אדונך. לא ייתכן שפגע בכבודך. הוא הנסיך שלי והוא עשה לי עוול שלא יסולח. אפילו אם קרא לך שקרן בפומבי, אפילו אם סתר לך בפניך. מה שהוא עשה לי הוא הרבה יותר גרוע מזה. מה? תראה, אני לא מה שנראה לך. אתה רואה רק הצגה, תחפושת. מסכה. שמי רוזאורה. רוזאורה? אמי הייתה אישה אצילה בנציחות מוסקבה. רודף שמלות אחד חיזר אחריה ופיתה אותה. הוא מכר לה את הסיפור הישן, שיהיה נאמן רק לה, שיישא אותה לאישה. אך יום אחד עזב אותה. הייחוס שלה היה נמוך מדי בשביל להציל רע מעלה כמוהו. היא סירבה לומר לי את שמו, אבל מתוך הקשר הרופף הזה, באתי אני לעולם. עברו שנים, ומה שקרה לה, קרה לי. אסטולף הוא האיש שחילל את כבודי. הוא נשבע שינסה לי, פתאום קם ועזב. הוא נסע לכאן לפולניה כדי להתחתן עם אסטרלה שלו. כוכב משמיים קשר אותנו, ואישה ששמה פירושו כוכב, אסטרלה, הפרידה בינינו. נתקפתי טירוף. רציתי למות. אמי הבינה מה עובר עליי. היא אמרה לי, צאי לפולניה, ואלצי אותו להתחתן איתך, או שתהרגי אותו. הרגי אותו בחרב של אביך. ואני נשבעתי שאני אעשה את זה. היא לבישה אותי בגדי גבר ואמרה לי, הראי את החרב הזאת לאנשי האצולה בפולניה. אחד מהם יזהה אותה וינהג בך יפה, כי את ביתו. אני כל כך רוצה לפגוש את אבי, ולהגיד לו כמה אני שונאת אותו. אסור שתדע שאני אביה. הרי בגללו אסטולף שלי נטש אותי.
הוא אמר שהוא מנוע מלהתחתן עם נערה שאין לה אב. אסטולף הוא אדם רב עוצמה, והיא רק ילדה. חוץ מזה, עכשיו אני אהוב עליה, וזה נעים לי. בינתיים מוטב לשתוק. למה אתה שותק? הדוכס חייב להתחתן עם אסטרלה לטובתה של פולניה. אני אמנע את זה. איך? את עדיין מקווה לזכות באהבתו? בכל אופן, אין לך סיכוי אם לא תלבשי שמלה. את חייבת, הופעתך הנוכחית היא לא טבעית, לא צנועה ולא מציאותית. את אישה יפה. טוב, אלבש שמלה, אבל אני אקיים את שבועתי. את זה נראה. לא אתחתן עם איש חוץ מהסטולף. על זה עוד נדבר. אני חייב להתייצב לפני המלך בעניין חשוב. לבשי שמלה. אסור לו לאלץ אותי להפר שבועה. עוד מעלתך, אם אני ראוי לשכר כלשהו על שנות שירותי הארוכות, פועל נא להסביר לי מדוע החלטת להחזיר את הנסיך לארמון בצורה כה משונה. אני מתכוון לספר לו שהוא בני, כדי שאוכל לדעת מה טיבו. אני חייב לגלות אם הגורל שגזרו עליו אינו ניתן לריכוך, או אולי אפילו לשינוי גמור. אני מאמין שהאדם יכול לשלוט בכוכביו. רצוני להעמיד אותו בניסיון. עכשיו אתה שואל מדוע הובא לך כשהוא ישן. אענה לך. אם ילמד היום שהוא בני, יורש העצל, ומחר יתעורר שוב בכלא, משום שניווכח שהוא אכזר מטבעו, האם לא יתקף ייאוש? תכננתי מעין מנגנון הקלה. אם ייכשל, אגרום לו לחשוב כי כל זה לא היה אלא חלום. והוא יצדק. כי בעולם הזה כל מי שחי רק חולם, והחיים הם חלום. מלכי, אני סבור שאתה טועה בעשותך את הניסיון הזה. עכשיו אני אפרוש. אתה תישאר כאן. אתה המורה שלי. ספר לו את האמת. עזור לו לחשוב בצורה צלולה. אל תניח לו להתבלבל. האם עליי לספר לו הכל? כן. כי אם ידע את האמת, ייתכן שיצליח לעמוד בניסיון שהכנתי לו. אשלח אליו גם את הדוכס והנסיכה. וכל אנשי חצר יוכלו גם הם לבחון את בני. כללים? ובגדי משרת? להתגנב לפה לא היה קל. וזה עלה לי ביוקר. 4 מרפקים בצלעות חטפתי מהשומרים בכניסה. מה חדש? חדשות, אדוני, הן שרוזאורה הועילה ליבו שמלה של גדווה. טוב מאוד. זה ימנע שערורייה. חוץ מזה, החליפה את שמה לאסטריה, והיא מתחזה לאחיינית שלך. אני אדאג לשמה טוב. בזכות זה מצאה לעצמה משרה כבת לוויה לנסיכה אסטרלה. עכשיו היא מצפה בקוצר רוח למצוא את הזמן והמקום המתאימים לנקום את נקמתה. הוא יודע יותר מדי. יש עוד עניין אחד, אדוני. אני, ידידה הנאמן שהלך אחריה באש ובמים, נותרתי מיואש לגמרי. ועיקר רעב. אני עלול לחצרץ באוזני המלך, והסטולף, ואסטרלה, ולספר להם מה מתרחש פה, מי היא בדיוק האחיינית שלך, ומה היא מתכוונת לעולל פה. ירדתי לסוף דעתך. אתה תעבוד בשבילי. תשרת אותי. והנה לך מקדמה. אני עבדך המרצע, אדוני. מה זה הזוהר הזה מסביב? יש בגדי משי? איך זה שאני מוקף בכל המשרתים המצוחצחים האלה?
אולי אני חולם. אבל אני ער. אני יודע שאני ער. האם אני עדיין זיגיזמונד? כוכבי שמיים גלו לי מה מתרחש פה. יהיה מה שיהיה. למה שזה יטריד אותי? למה שאדאג? הכבלים שלי נעלמו. אני חופשי. עוד מעלתך? אדון יקר שלי. הרשה לי לנשק את ידך ולומר כמה אני גאה להיות ראשון למברכים אותך בהכנעה. הרי זה קלוטלט. למה הוא כל כך מנומס? האיש אשר עינה אותי בכלא נוהג בי בכבוד כזה. מה קורה כאן? בעולם שלך התחולל שינוי קיצוני ואתה מלא ספקות ופחדים, אבל אני יכול לעזור לך להבין. דע לך שאתה היורש החוקי של הכתר הפולני. שנים רבות הורחקת מבני האדם, מפני שהכוכבים ניבאו שאם תמלוך יתרחש אסון. עכשיו הבאנו אותך לכאן כדי להפריך את הנבואה. כי אדם בעל תבונה יכול לנצח את גזרת הגורל. אביך, המלך, יספר לך את השאר פנים אל פנים. בוגד! בוגד שפל. עכשיו כשאני יודע מי אני, אינני זקוק יותר לסיפורים. יש בי גאווה, יש בי כוח. אתה בגדת בפולניה! הסתרת אותי כמו איזה סוד אפל. בגדת בי בזיגיזמונד! את הנסיך שלך הפכת להסיר. אדוני היקר. התחנפת למלך, בי התעללת! בשם החוק, המלך ואני דנים אותך למוות! אני בעצמי אהרוג אותך בשתי ידיים אלו! מלכותך! כבודו! אדוני! זוז הצידה עוד שאשליך אותך מהחלון ישר אל האגם! צר לי עליך! אתה מלא יהירות ותחושת כוח. ואין לך מושג שכל זה עלול להיות חלום! תשוב רגע, אדוני. הסתלק מכאן! רק ציית למלך. חובתו הייתה לסרב, אני הנסיך שלו! לכלוא אותי בבידוד היה אי צדק משווע. זה לא היה בסמכותו, הוא מילא פקודות. המלך מוסמך להכריע מהו צדק ומהו עוול, מה לבן ומה שחור. אתה מתחצף אליי. כנראה חייך אני מסו עליך. הנסיך צודק ואתה טועה. הוא לבן, אתה שחור. מי שאל את דעתך? דעתי כדעת הנסיך. מי אתה בכלל? אני אלוף העולם בלדחוף את האף לכל חור. ואני מכיר אותך? קח לי גימה. מה זה? וודקה פולנית. בכל העולם החדש הזה מסביב, הדבר היחיד שמוצא חן בעיניי זה אתה. אני מומחה למצוא חן בעיני כל נסיך ששמו זיגיזמונד. יום גדול ומאושר הוא זה, נסיך. היום אתה, השמש החדשה של פולניה, עולה וזורח מעלינו מעבר להררי החושך. ומעתה תפיץ את אורך עד לקצה האופק. אמנם באיחור רב הכתיר זרע דפנה מזהיר את מצחך הרם, אך כולי תקווה שלא ייבול ושיתנוסס על קודקודך שנים רבות. מי זה? אדוני, אני סולח לך על גסות הרוח. אני אסטולף, דוכס מוסקבה, ושנינו דודנים, כלומר שנינו שווים במעלה, וכדאי שלפני זה זה בכבוד הראוי. עוד מלכותך, הדוכס הוא אציל רם מעלה. הוא משעמם אותי בפטפוטים שלו. צריך לנהוג דרך ארץ. כלפיי, לא כלפיו. אתם מייגעים אותי. ברוך הבא, נסיך. כס המלוכה יקבל אותך באהבה. הלוואי שתמשול בארץ ותפריך את הנבואות השחורות. ושתחיה אלף שנים. מי זאת? מי האישה הזאת בדמות אלה? הנסיכה אסטרלה, אדוני. היא הדודנית שלך. אסטרלה? שם שפירושו כוכב. אך בעיניי היא השמש. תודה לך על חביבותך.
הרשי לי לנשק את ידך, שהיא ספל צח כשלג, אשר רוח הבוקר הענוגה גומעת מתוכו שפעה של לובל. שלא יעז לגעת בה. אני אדאג לך. אסטולף רופח מזעם. אדוני, האם אינך סבור כי קבלת פנים כזאת לגברת נעלה היא מעט נלהבת ואינטימית מדי לפגישה ראשונה? לא אמרתי לך להסתלק? לא אמרתי לך לעוף לי מהעיניים? המרכבה דוהרת, זוז הצידה! קודם לימדת אותנו שעל השליט לנהוג בצורה צודקת. כמו כן אמרתי שאשליך אותך מהחלון ישר אל האגם. לא תוכל לנהוג בי כך, אדוני. אדם במעלתי... לא אוכל. באמת. מי אני בא לך? יקירתי, קירי למלך. אני אזעיק אותו מיד. עבד רם מעלה, חנפן מדופלם! אף ישר לקבר הקר באגם. שול בעצמך, אדוני. מותר האדם על חיית הפרא הוא כמו ההבדל בין ארמון המלך למורה בהרים. אסטולף, אם תמשיך להגע אותי בקשקושים, בקרוב מאוד תצטרך לחפש לך ראש חדש. מה עשית? שום דבר מיוחד. לימדתי את העבד לקח. השלחתי אותו למים. בלו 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 בלו. אתה אבי? אביך אוהב אותך. לא, אתה עשית לי עוול! אתה עשית עוול, בני. ביום החופש הראשון שלך רצחת אדם. הוא אמר שלא אוכל לעשות זאת. הוכחתי לו שהוא טועה. אתה מצער אותי. קיוויתי שתגבר על הגורל, שתנצח את גזרת הכוכבים! במקום זה אני מוצא רוצח אכזר! איך אוכל לחבק אותך? איך אוכל להושיט לך יד? ידך היא יד של רוצח! קיוויתי לאהוב אותך באהבת אב, אבל עכשיו עליי להפנות לך עורף, נבהל ומפוחד! גם עלי החיבוקים שלך נאלצתי לחיות בלעדיהם עד היום, תחת שלטון של אב אכזר! שסגר אותי בכלא וגידל אותי כמו חיה! החיבוקים שלך לא יעזרו עכשיו! אתה מנעת ממני כבוד אנושי בסיסי! היית אסיר עלוב! עכשיו אתה נסיך רב כוח! זאת התודה שלך? מה נתת לי שאינו שלי? גזלת ממני את הבחירה החופשית שלי! קבלת אותה בשלשלאות! ועכשיו אתה מלך זקן וחלש ונוטה למות! אין לך ברירה, אתה חייב להוריש לי הכל! כל זה שלי! פולניה היא שלי! אני לא חייב לך דבר, אתה חייב לי! חוב של חיים, של עושר, של חירות! תודה לי שאני לא מאלץ אותך עכשיו לפרוע את חובותיך! פרח חסר בושה! פש בור ויהיר! הביטו פה כולכם! ראו איך הכוכבים מקיימים את דברם. אני מטרה בך! למד להתנהג בדרך ארץ! בנועם! בענווה! שמע לי! אולי כל זה איננו! אולי זה רק חלום שתתעורר ממנו! זה לא חלום. אני נוגע בדברים. אני רואה, אני מרגיש. אני יודע מה הייתי ומה אני עכשיו. אולי אתה מתחרט על כל מה שעשית, אבל כבר לא תוכל לתקן דבר. אני יודע מי אני. וכל ההנחות שלך והצער לא ישנו את העובדה החותכת שאני יורש העצר והכתר הוא שלי. אם בעבר ראית בי יצור כנוע, שהשלים עם כלב ועם אזיקים, זה רק משום שלא ידעתי מי אני, אבל עכשיו אני יודע!
אני חצי אדם, חצי חיית פרא! הוא נכנס קודם לבקר את אסטרלה שלו, והתמונה שלי תלויה על החזה שלו. הוא אוהב אותי. כמה נעים להיות שוב בשמלה. התאפרתי ואני יפה. אני אחזר אחריו ואני אזכה בו כי אני יותר יפה מאסטרלה. אני אפעיל את קסמיי עליו. ואני אזכה בו. מכל הדברים שראיתי כאן, שום דבר לא הפתיע אותי. ניחשתי הכל מתוך ספרים וציורים. אבל אם יש בעולם הזה דבר אחד שמעורר בי השתאות, הדבר הזה הוא האישה ויופייה. אני לא מאמינה למה שאני רואה. חכי, אישה! מי את? כבר ראיתי פעם את היופי הזה. אני בת לוויה פשוטה, בפמליה של אסטרלה. לא! את תגידי דבר כזה. אסטרלה היא כוכב. ואת השמש שבזכותה הוא מאיר. פעם התבוננתי בממלכת הפרחים, וראיתי שעל כולן שולט היופי של השושנה. וכשראיתי את האקדמיה של אבני החן, הבחנתי איך כולן סוגדות לזוהר של היהלום. וכשהתעמקתי בהרמוניה של הכוכבים ומסילותם, ראיתי שהשמש יפה מכולם. וכשאני רואה אותך, נבצר ממני להבין איך ייתכן שאת, היפה בפרחים, בכוכבים, באבני החן, יכולה לשרת מישהי פחות יפה ממך. הרי את היהלום הזוהר ביותר, השושנה בין הכוכים, השמש. אדוני, דבריך הנמלצים הם כבוד גדול לי. אין לי מילים. תשובתי תהיה שתיקה. גופך מדבר. כולך קורנת. אל תעזבי אותי. אני מבקשת רשות ללכת. את לא מבקשת רשות, את פשוט לוקחת אותה. אם לא תיתן לי אותה, אין לי ברירה אלא לקחת. את הופכת אותי מאדם מנומס לחיה טורפת! תגידי, למה התלבשת כל כך יפה אם לא כדי להעביר אש בחלציו של גבר? לא התלבשתי כך כדי למצוא חן בעיניך! אבל את מוצאת חן בעיניי.
הפכת את עצמך למלכודת אש לגברים. בהחלט לא! די! התנגדות כזאת רק מרעילה את סבלנותי. ראיתי אותך בשמלה וראיתי אותך בבגדי גבר. עכשיו אראה אותך בלי כל אלה, כפי שאת באמת. אתה לא תעז! אתה תשמור על כבודי! עוד נראה. אני מוכרח לברר אם אני מסוגל. אני פוחד ממך בגלל שאת יפה כל כך. אני רוצה לכבוש את הבלתי אפשרי. מישהו אמר לי היום שאני לא יכול. עכשיו אשליך את כבודך מהחלון כמו שהשלחתי אותו. הכוכבים צדקו! דיברו אמת! עכשיו אני רואה איזה עריץ תהיה. מה כבר אפשר לצפות מאדם שגדל כמו חיית פרא, ושהדבר היחיד האנושי בו הוא שמו? תשאיר אותנו לבד. חייב להתערב. ניסיתי לדבר אלייך בעדינות. קיוויתי שתהיי טובה אליי. אבל אם את בטוחה שאני חיית פרא, הוכיח לך שאני באמת כזה! סליחה, אדוני. איך נכנסת לכאן? אני אסתלק! חכה רגע! לא, אני אריץ! אני איש חיה! רגע, אדוני, מוטב שתיזהר. זקן טיפש! בעל מוח רופסך! אתה מעז להתערב! שמעתי את קולך בוקע בצעקות נרגזות, ורציתי לומר לך, נסיך, אתה חייב לנסות להתאפק! לנהוג בענווה, להפגין נועם הליכות. אחרת תקיץ בקרוב ותגלה שהכוח שלך התפוגג כמו חלום! עכשיו אהרוג אותך. מיד נראה אם מדובר בחלום או במציאות. אני מתכוון להמשיך לשלוט. עזוב! לא עזוב, אני יודע שאתה מתכוון להשליך אותי לאגם. תתפלא לך, כן, עזוב, אני אומר, או שאמחץ אותך למוות בשני ידיים. מהר, בואו, מהר, מה אתה עושה, נסיך? האם תחתים את עצמך בדמו של איש זקן? כן, זה מה שאני עושה אם נמצא דם באורכיו הסתומים. אני אגן על חייו. אתה תגן, מה? אתה העלבת אותי. עכשיו אהרוג אותך. אל תפצע לו, אדוני. זו הגנה עצמית. זה לא ייחשב לי לבגידה. עזוב! עצור! מה מתרחש כאן? לא כלום. הנה הופעת והכל נגמר. איש לא ישלוף חרב בנוכחות המלך. ספר לו, אתה שלפת חרב נגד המלך שלך. מה גרם לכל המהומה הזאת? רציתי להשכיב גברת אחת. אבל אז פתאום הופיע צרור העצמות, הזקן הזה. רציתי להרוג אותו, ואז התערב הרוסי הזה. רצית לחלל את כבודה של גברת. אין בך טיפת כבוד כלפי סידתו של אדם זקן? גידלת אותי בלי כבוד. כמו אח בראש במלכודת. עכשיו קרוב היום שבו אני אמח את כבודך המלכותי ברגליים שלי. אני אתנקם בך. הזקן הכסוף שלך ישמש לי שטיחון לניגוב רגליים. עכשיו ברור לי. אמת אכזרית דיברו הכוכבים. שמעתם? הוא התנקם. לא סיגיזמונד בני. לפני שתינתן לך ההזדמנות הזאת, תחזור לישון במקום שישנת בו עד אתמול.
מחר תחשוב שכל מה שאירע ביום המאושר שלך כאן בארמון היה כמו רוב הדברים הטובים עלי אדמות. חלום ורק חלום. קלוטל, אחזר אותו למורתו בהרים. אסטרלה והסטולף ימלכו על פולניה. זיגיזמונד ואני נולדנו בשני מזלות מנוגדים. לא חזו הכוכבים חיים של פשע, זה התממש. ואילו אני, ברגע שראיתי לראשונה את עינייך, ראיתי את הכוכבים שלי, והם מיד דיברו אליי על עושר ועל תהילה ועל נכסים אדירים. מה את אומרת? מה עם האישה שתמונתה המקסימה השתלשלה מצווחה בפגישתנו האחרונה? אני כבר לא עונד את התמונה הזאת, היא חונקת אותי. פיניתי את לוח ליבי לך וליופייך. המחמאות הללו נועדו לה. לך והווה אותן אליה, היא תגמול לך על חיזוריך. במקום בו נמצאת אסטרלה אין מקום לצללי העבר, כפי שאין מקום לכוכבים לצד השמש בצהריים. אביא לך את התמונה, גברתי. רוזאורה היפה שלי, סלחי לי הפעם. כאלה אנחנו. עוטים מסכות ומסתירים את מחשבותינו. אני יודעת שאינו אוהב אותי, הוא מחזר אחריי מטעמי תועלת. גם אני משחקת בו, ואני מאמינה שזאת הדרך להשיג אותו. אסטרלה? כן, גברתי? אני מכירה אותך זמן קצר בלבד, אבל את מעוררת בי אמון. אני רוצה לגלות לך סוד. אני לרשותך. כידוע לך, הדודן שלי, הסטולף, מתכוון להתחתן איתי. אבל משהו מציק לי. כשהגיע לפולניה, ענד על חזהו דיוקן של אישה אחרת. שאלתי אותו אם הוא אוהב אותה. הוא הכחיש. עכשיו הלך להביא לי את התמונה הזאת, אבל לקחת אותה מידיו רק יביך אותי. הישארי כאן במקומי, וכשיבוא, בקשי שייתן אותה לך. אם יש בעולם כולו אישה חכמה וקרת רוח שהייתה יודעת מה לעשות במקומי? כשהייתי גבר רציתי להיות אישה, אבל עכשיו שוב אני רוצה להיות גבר. לאיזה סבך נפלתי פה? לאיזה מבוך? הנה התמונה, גברתי. אלוהים אדירים. מדוע אתה נועץ בי כאלה עיניים? לראות דווקא אותך במקום הזה, רוזאורה. צר לי, אדוני, אתה טועה. שמי אסטרלה. אל תעמידי פנים, רוזאורה. עוד מעלך. גברתי אסטרלה אמרה לי להמתין כאן ולקחת מידך בשמה איזו תמונה שאתה אמור להביא לה. עינייך מסגירות את מה שפיך מכחיש. אני רוצה את התמונה. לכי לנסיכה ואמרי לה שאני שולח לה את המקור הנהדר עצמו. משוב אליה עם המקור הנהדר עצמו ולא עם התמונה, אמעל בחובתי לגברתי. באתי לקחת את התמונה. תן לי את התמונה. אני צריכה את התמונה. אני לא אתן לך אותה. אני אחטוף אותה מידך. שטן! תרפה ממנה. מה, מה את עושה? אני נשבעת, לא אתן לה ליפול בידי אישה אחרת. את מודה שאת רוזאורה? אמרת שתביא אותה לגבירתך. לא אכפת לי מה אמרתי. את כועסת. אתה מבזה. זה מספיק, רוזאורה שלי. אני לא שלך, שקרן! אסטרלה! מה קורה כאן? גברתי, אני אסביר הכל. מה היא זוממת? גברתי, אמרת לי להמתין כאן לאסטולף ולקבל ממנו תמונה שהלך להביא לך. כשאת מחכה באפס מעשה, המחשבות מתחילות למדוד להן, את יודעת.
נזכרתי שאני נושאת איתי דיוקן עצמי. הוצאתי אותו ובהיתי בו. אך הוא נשמט לי מהידיים. ואז הגיע אסטולף. הוא סרב לתת לי את הדיוקן שהביא. אך לעומת זאת הרים את שלי וסרב להחזיר לי אותו. אני הפצרתי בו, אבל הוא התעקש. ניסיתי לחטוף אותו ממנו. הוא עדיין מחזיק בו, אך הוא שלי, ורואים שזאת אין. אז טולף, תן לי את זה. גברתי. זה מחמיא לך. שלווה נסוכה על פניי. זה הדוקן שלי. אין לי ספק בכך. עכשיו עלייך לדרוש שיחזיר לך את הדוקן שהביא. חית שלך והניחי לנו. לכי. גברתי, אני יכול להסביר... תן לי את התמונה שהבטחת. אסטרלה, חמודה, אני אתקשה מאוד לתת לך את התמונה הזאת. אתה מאהב עם שרתות! לך זה רק למשרתת שלי. זה מה ששווה אהבתך. אין לי חפץ בתמונה. זה רק יזכיר לי כל הזמן שביקשתי משהו בידיך. אסטרלה, חכי. תקשיבי! ייקח אותך השד, רוזאורה! איך מנעים ולשם מצץ פתאום היום בפולניה? בניתי הכל על החתונה הזאת. את תמיתי על היסון. וגם על עצמך. ניתנה לו הזדמנות והוא יחמיץ אותה. גאוותו דרדרה אותו אל נקודת המוצא החשוכה שלו. אל תזדרז להתעורר, זיגיזמונד. אל תמהר לגלות שמזלך הטוב הפך לצרה צרורה. למה לך להיווכח שהגדולה הייתה רק אשליה? צל של חיים, שלהבת של מוות. נשמע של עצמו דיבורים שכאלה, מותר לו שיתאכסן בתא נעול היטב. קיבלו אותו. אותי? למה אותי? אתה יודע יותר מדי. מה עשיתי? אני שואל אותך. ניסיתי לרצוח את אבא שלי? ניסיתי לאנוס נסיכה? אני זורק משטים לתוך האגם, אני חולם, אני ישן. למה לכלוא אותי? יש לך פה גדול. לפחות תדאג שיאכילו אותי כמו בן אדם ויתנו לי משהו לשתות. תדאגו לו. קטן. מלכי, אולי זו שטות מצידי, איך הסכנות גברה עליי. רציתי לראות מה יעשה כשיקיץ. טוב, הנה הוא מוטל פה כמו בעבר. נסיך אומלל. נולדת בשעה חסרת מזל. איפה אני? בקבר? חשוך כאן. שוב הכבלים האלה? זה אני? כבר זמן לקום. מה, ישנת כל היום? ישנתי. אני עקבתי אחר מאוף הנשב בשמיים, ואתה... ישנת וישנת. נדמה לי שאני עדיין ישן, פלוטל. לא ייתכן אחרת. כי הדברים שראיתי בחלומי היו כל כך ברורים, מוחשיים ושטופי אור. מה שאני רואה עכשיו חסר ממשות. צללים. ספר לי את החלום.
התעוררתי. ומצאתי את עצמי במיטה רכה, בין מצעים רקומים, פרחים נהדרים ומריחים כמו שדה באביב. משרתים ניצבו מסביב. קראו לי נסיך. ואז באת אתה, קלוטלד, ושימחת אותי מאוד, כי גילית לי שאני, הנסיך יורש העצר של פולניה. וכשאמרתי לך זאת, הודית לי על הבשורה? לא, להפך. ראיתי בך בוגד בזוי ורציתי להרוג אותך. היית אכזר עד כדי כך. הייתי האדון, ורציתי לנקום בכולם. חוץ מאישה אחת, שאותה אהבתי באמת. כל השאר נעלמו, נגוזו. אבל דמותה נשארה חקוקה בליבי. האהבה הזאת הייתה אמיתית. המלך הלך. מה ששמע נגע לליבו. אתה חולם על אימפריה ועל שלטון, אבל זיגיזמונד, טוב תעשה אם אפילו בחלום תכבד את מי שדואג לך פה יום-יום. מעשים טובים באים על שכרם אפילו בחלומות. אולי צדק. אולי עליי לחבות את שלהבת הזעם. את אש השאפתנות הזאת. הרי ייתכן שאחלום שוב. בעולם המשונה הזה, לחיות פירושו לחלום. וכל אחד מאיתנו אנוס לחלום את מה שהוא, עד שיקיץ מזה. המלך חולם שהוא מלך, והוא חי לו באשליה הזאת. מצווה, שולט, מדיח, וכל תהילתו כתובה על חול, והמוות הופך אותה לאפר. מי האיש שירצה למלוך אם ידע מראש שהמלכות היא חלום, וסופו להתעורר בחלום קר של מוות? העשיר חולם על נכסיו. ואני חולם את עוניו. האדם המצליח חולם על הצלחה. האדם העמל חולם על תקווה. המענה והמעונה שניהם חולמים. חלום על כאב. כל אדם חולם את חייו. ואני חולם שאני מוטל כאן, כבול באזיקים. וחלמתי חלום אחר, מלא פאר והדר. אז מה עם החיים האלה? הכל רק הזיה, אשליה, צל חולף, בדיה מצוצה מהאצבע. כל הישג אינו אלא חלום, כי כל החיים הם חלום, והחלומות הם רק חלומות. אתה הנסיך החוקי שלנו. אנחנו רוצים את המלך האמיתי שלנו ולא איזה דוכס ממוסקבה. שום שליט זר לא ימלוך עלינו. תתירו את כבליו. זה אמיתי? הם לא מתרוצצים. הם רוצים אותי. כנראה שיש להם מנהג בממלכה המשונה הזאת להמליך מישהו ליום אחד ולמחרת לזרוק אותו בחזרה לכלא. היום שומעים. אמרנו לאביך גלויות שלא נכיר בשום נסיך אחר. רק אתה תמשול עלינו.
ככה אמרתם לאבא שלי? אמרנו זאת מתוך נאמנותנו לך. הנסיך זיגיזמונד, בוא איתנו ונהל את הממלכה. הם קראו לי זיגיזמונד. זה כנראה השם שהם מעניקים לכל הנסיכים החד יומיים שלהם. יחיד זיגיזמונד! מי קורא פה זיגיזמונד? זהו, נגמרה תקופת הכהונה שלי. היה קצר. מי משניכם זיגיזמונד? אני. למה עמדת פנים שאתה זיגיזמונד? אני עמדתי פנים שאני זיגיזמונד? אתה עמדת פנים שאתה זיגיזמונד? אני עמדתי פנים שאני זיגיזמונד? אתה עמדת פנים שאתה זיגיזמונד? אתם זיגיזמנתם אותי! אני לא זיגיזמנתי, אתם זיגיזמנתם! אנחנו זיגיזמנו אותך! הוא זיגיזמונד! די לשטויות, די! אדוני הנסיך זיגיזמונד, אביך רוצה להמליך עלינו את אסטולף, דוכס מוסקבה. הוא כבר כינס את המועצה, אבל העם רוצה ביורש העצר החוקי, ולא בשליט זר. באנו לשחרר אותך. בוא איתנו. אנחנו מוכנים להילחם. כל הערים האלה מסביב מלאים חיילים. אסירים משוחררים, עיקרים. כולם רואים בך את המלך החוקי. בוא איתנו. עמוד בראשנו ויחד נחלץ את הכתר והשרביט מידי העריץ. יחי המלך זיגיזמונד! שוב זה מתחיל? מה הם רוצים ממני, הכוכבים שבשמיים? ששוב אחלום חלום של תהילה ותפארת מלכותית? עוד בועה? עוד אשליה? לא אעשה זאת. לא רוצה לחלום. כבר למדתי שהחיים הם רק חלום. ואתם כולכם רוחות רפאים, לכו איתם! נדמה לי שהם בשר ודם. משמיעים קולות, מדברים אליי. אך זאת רק אשליה. אתם כמוני. אתם ישנים. אתם צללים בחלומי. אם אתה חושב שאנחנו מוליכים אותך, שוללת עיניך אל הערים. כל ההמון הזה הוא לצידנו. הם מחכים רק לפקודה ממך. כן, אני רואה אותם בבירור וגם אתכם. אבל כבר ראיתי פעם ושמעתי בבירור לא פחות מעכשיו. ואז התברר שחלמתי חלום. אדוני, אומרים שלפני כל מאורע חשוב מופיעים אותות שמבשרים אותו. החלום שחלמת בא להכין אותך לקראת הבאות. הפעם זה אמיתי. אולי אתם צודקים. אולי זאת האמת. אם כך, קדימה נפשי, הבה נחלום. הבה נחלום עוד פעם. אבל אסור לשכוח שאנו עלולים להתעורר ברגע לא צפוי. תודה לכם. תודה לכם כולכם על הנאמנות והאמון. אבוא איתכם, אנהיג אתכם. ואשחרר את פולניה מהשלטון הזר. אצא נגד אבי. ועוד הוכיח שאמת דיברו הכוכבים. הוא יאלץ לכרוע ברך לפניי! יחי המלך זיגיזמונד! מה מתרחש כאן? איפה השומרים? זה קלוטל. אני יודע שעכשיו אמות. אני מתערב איתכם שהוא זורק אותו לאגף. קום, קלוטלד! בעבר חינכת אותי בנאמנות. עכשיו תהיה לי ליועץ. מה אתה מתכוון לומר? אני מתכוון לומר שאני חולם. ובחלום הזה אני מתכוון לעשות את הטוב. כי מעשים טובים באים על שכרם, אפילו בחלומות. אם אתה מתכוון לעשות את הטוב, לא תתפלא אם גם אני ארצה לעשות את מה שטוב בעיניי. אביך הוא מלכי. לא אוכל להיות לך יועץ במלחמה נגדו. אוכל לתת לך רק את חיי. קח אותם. עכשיו על מי המלך? ואתה בוגד בי! המילים היפות שלך הן התחכמות זולה, קלוטל. כולכם בוגדים. אנחנו נאמנים למלך החוקי, ואתה בוגד בו! בוגד! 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 וחצוף! וכבוי טובה! על
עליי לכבוש את כעסי. מי יודע אם אני ער או חולם? שמע, קלוטלד, אומץ ליבך נוגע אל ליבי. לך אל המלך ושרת אותו. ניפגש בשדה הקרב. אני מודה לך על נדיבות ליבך. עכשיו לנשק. אל הארמון. כוכבי שמיים, אם כל זה ממשי, אל תיתנו לי להירדם. ואם אני ישן, אל תעירו אותי! לבלום סוס משתולל בכוח התבונה. מי יוכל להתייצב מול מפולת ולעצור סלעים מתדרדרים? יותר קשה מאלה להשתלט על זעמו וגאוותו של ההמון. צד אחד צועק הסטולף, צד שני מריע זיגיזמונד. הממלכה שלי הופכת לבמה שהגורל מחזיק עליה טרגדיה שוטטת דם. אם פולניה אינה רוצה אותי כיורש לכתר, הרי זה משום שעדיין לא הוכחתי שאני ראוי. הוכיח את עצמי ואז אמלוך. עכשיו אקח סוס, ואראה לו לזה שמתיימר לרדת עלינו כמו רע מראשי הערים. גזירת הגורל אכזרית ואין סיכוי להתחכם לה. הרסתי את הממלכה שלי במו ידיי. עוד מלכותך, אם לא תצא אתה בעצמך לבלום את ההתפרעויות המשתוללות, כל בניין בעיר הזאת הוא בור קבר ליושביו, וכל חייל בצבאך הוא רק פגר חי. תודה לאל שהגעתי לכאן חי, מלכי. אבל מה קורה עם זיגזמונד? המון מורדים. מפלצת מרובת ראשים, חדרו למתחם המגדל ושחררו את הנסיך. הם המליכו אותו עליהם. ועכשיו הוא יוצא למלחמה נגדך, ומודיע שיממש את נבואת הכוכבים. בזי וחכם, מה הביאה לי כל חוכמתי? באדם יש משהו שמשתוקק וזקוק למוות. כמו שהלב זקוק לדם. כמו שהריאות זקוקות לאוויר. אתייצב בראש הצבא ואצא לשדה הקרב להכניע את בני כפוי הטובה. הביאו לי סוס. במקום שתשלח חוכמה, ידבר הברזל. גם אני ארכב על סוס לצד המלך. אצא לשדה הקרב כמו גבר. מדוע סיפר לבנו שהוא אביו? זו הייתה שגיאה שהולידה אסון. לעולם לא אגלה לביתי מי אני באמת. כדי שלא אמצא את סופי על קרקעית האגם. הדוכס חייב למות. קח את החרב הזאת וחסל את הסטולף. הדוכס יצא למלחמה נגד הנסיך זיגיזמונד. אם כך צא אחריו. לא אוכל לעשות זאת. אתה נשבעת לעזור לי. הסטולף הציל את חיי. אם אהיה כפוי טובה, שמי הטוב יוכתם לנצח. אתה זוכר שאמרת לי שחיים ללא כבוד אינם ראויים לשם חיים? אין לי חיים! אני מוכן לתת לך את כל רכושי, כאילו הייתי אביך. אילו היית אבי, הייתי סופגת את העלבון הזה. מכיוון שאינך אבי, אני דוחה אותו. קחי כסף ותשתקי! אילו הייתי אבי... טוב, אהרוג את הדוכס בעצמי. לא מאמין לך. אני נשברת שעשה זאת. בקרוב אסטול תהיה גם מלך וגם בעלה של אסטרלה. אני אמנע את זה! אני נשברת באלוהים! תסלח לי! זה שיגעון! זה אומץ לב! לא, זאת פשוט קנאה. את מקנאה בגבירתך. לא אכפת לי אם זאת קנאה, או מעשה להכעיס, או טירוף. אעזור לעצמי, או אהרוג את עצמי! הבת שלי! פרשי רבל, מסתערים מתוך הארמון הנצור בניסיון לעצור את המתקפה הפרועה של זיגיזמונד היום. שיהיה להם לבריאות. אני לא רוצה למות. לא אכפת לי מגבר על מי בפני שיעזבו אותי לנפשי.
המגדל הוא מחבוא בטוח. והמוות שיקח אותו הרוח, אולי נזרתי שם לעולם. הלוואי שהמנצחים הגדולים של העבר היו רואים אותי עכשיו. הם היו נדהמים. חיית פרק כמוני בראש צבא אדיר המסוגל הכל. אפילו להביס את הרקיע. מה זה? סוס פועל נהפנו. זאת אישה. הנסיך זיגיזמונד רחב הלב. שלוש פעמים נפגשנו. בפעם הראשונה באתי כגבר, כשהיית מוטל בכלא. בפעם השנייה באתי כאישה, ואתה חשקת בי ביום שהיית מלך. עכשיו אני גבר ואישה בגוף אחד. לבושה כאישה, חמושה ולחושה כגבר. רק חלמתי על היום ההוא בארמון שבו הייתי מלך. איך ייתכן שהאישה הזאת זוכרת אותו ומספרת שנפגשנו? אני רוצה להתנקם באסטולף על העוול שעולה לי, כפי שאתה מבקש נקם באביך המלך. בתור אישה אני מבקשת, עזור לי להשיב את כבודי. ובתור גבר, אני אומרת, צא להילחם על כס המלכות של פולניה. צא והבס את הסטולף, שלא ישתלט עליו. אם תעז לגעת בי בתור אישה, אגן על כבודי כגבר, ואני אהרוג אותך. רוזאורה קורעת לרגליי. היא נתונה בידיי. יופיה מרטיט את ליבי. למה שלא אנצל את שעת הכושר? אלכוד את הרגע במופו ואהבה תהיה מעל החוק. אם זה חלום, נלך איתו עד הסוף, נהנה ממנו. נחלום את תענוגותינו. אחר כך, כשנתעורר, יהיה לנו די זמן להצטער. לא. עובדה שאני מנסה לשכנע את עצמי. חייב להימצא אושר שימשך לתמיד. ולא כדאי לקלקל אותו בשביל רגע אחד חולף של עונג. אם כל תענוג הוא רק שלהבת מהבהבת, שכל רוח קלה תהפוך אותה לאפר, אני חייב להיאחז בדבר נצחי. כבודה של רוזאורה חולל. אני אחזיר לה את שמה הטוב עוד לפני שאחזיר לי את הכתר. היום קצר, נצא לקרב. השמיעו את רועת ההתקפה! האם המצוקה שלי לא שווה אפילו מילה אחת? מבט אחד? אין לי ברירה, רוזאורה. אני לא אומר לך מילה, אבל מעשיי ידברו בשמי. ברגע זה אסור לי להביט בך. כי אם אסתבך עכשיו ביופייך, אתקשה מאוד להגן על כבודך. שנרטף כמוני. הצבא שלך נמלט משדה הקרב כמו אספסוף. במלחמה כזאת המנצחים נחשבים נאמנים והמפסידים נחשבים בוגדים. עכשיו עלינו להימלט מן הכבודתו החייתית של בנך האכזר. היה לעלוב הזה ששוטט דם. אני אחד שרצה לברוח מהמוות. וככה רצתי לו ישר לידיים. ככה זה. אתה בורח מפני מה שמבהיל אותך. אבל רץ ישר אליו. שימול עצה של גוסס.
אין מקום מבטחים. אין סיכוי להימלט ממוות. כשאלוהים רוצה, באה שעתך, ואתה תמות. בפה שהוא פצע פעור, בלשון שוטטת דם, מבטא המת הזה את מלוא טעותנו ואיוולתנו. הוא מלמד אותנו מה עלובים הם מאמצי השווא של האדם. כמוהו גם אני. התאמצתי להציל את ממלכתי משפיכות דמים ממלחמת אזרחים. ומה השגתי? דרדרתי אותה בדיוק אל המצב שממנו התיימרתי להציל אותה. במעבה היער הסמוך הסתרתי סוס חזק וקל רגליים. דהר עליו ותתרחק מכאן. מה אתה עושה? את חובתי. נסיך! אם אותי אתה מחפש ענייני לפניך! עכשיו אתה יכול לעשות את זקני הלבן שטיחון לניגוב רגליך. לתלוש את הקטע מראשי, לדרוך על צווארי, לבזות את כבודי, להשפיל אותי כעבד. נכשלתי. עכשיו יעשה רצון השמיים, ותתקיים נבואת הכוכבים. אתם, כל הנוכחים כאן, שהייתם עדים לאירועים מדהימים אשר לא יאמנו, הקשיבו לי! אני הנסיך שלכם, יורש העצר, מבקש לדבר אליכם. כל מה שנגזר עלינו משמיים אמת ונכון. השמיים אינם משקרים ואינם מוליכים שולל. משקר רק האדם המתיימר לפרש את האותות ממעל, לרדת לסוף דעתם. נולדתי בבית אציל. וייתכן שהייתי גדל כצעיר מעודן ונוח לבריות. אך גידלו אותי בתנאים מפלצתיים ודי בזה כדי להפוך אדם לפרא ולמפלצת! הביטו בי. נניח שהייתה בי חייתיות רדומה, שהיו בי פראות, זעם כבוש של סופה משתוללת. גם אז, אין שום סיכוי לגבור על גורל כזה בדרך של עוול ואכזריות. בדרך זו רק מתגרים בו. הביטו באבי. הוא ניסה להתמודד עם הכוכבים. התאמץ לבטל את גזירת הגורל. והנה הוא מוטל כאן לרגליי. מלך מובס, מודח. זה גזר הדין של השמיים! ואם הוא, הזקן, המנוסה והמלומד, לא הצליח לגבור עליהם, האם יעלה הדבר בידי? אני, הצעיר, הנופל ממנו הרבה בחוכמה, ביכולת, בידע. אדוני, לאחר שהשמיים השפילו אותך על הטעות הנוראה שעשית. אני קורע לרגליך. ומפקיד את גורלי בידיך. בני, במעשה זה אתה נולד בתוכי מחדש. אתה הנסיך האמיתי ואתה המנצח. ניצחת את הכוכבים.
לך התהילה וזרי הדפנה. מעשיך מזכים אותך בכתר. יחי המלך! אני מקווה למחול ניצחונות גדולים בעתיד. אבל היום מתחיל בניצחון הגדול מכולם. הניצחון על עצמי. אסטול, גש וקח את ידה של רוזאורה. אתה חייב לחוב של כבוד ועליך לפרוע אותו. הייתה התחייבות מצידי, נכון. אבל היא אינה יודעת מי, ואינני יכול להתחתן. די, אל תוסיף מילה. רוזאורה אצילה לא פחות ממך, אסטול. ואני מוכן להגן על כבודה בחרב זו בכל עת ובכל זירה, כי רוזאורה היא ביתי. מה? לא רציתי שהדבר ייוודע לפני שיושב לך כבודך בעברית נישואין הגונה. זה סיפור ארוך. אך בקיצור, ריביתי. אם זאת האמת, רוזאורה, אקיים מה שהבטחתי לך. תני לי את ידך. כדי שאסטרלה לא תתאכזב על שהפסידה זה עתה נסיך כה מהולל, הושיט לה את ידי ואתן לה נסיך אחר, שאולי אינו עולה על קודמו, אבל גם אינו נופל ממנו. אסטרלה, תני לי את ידך. זכותי להיות ראויה לך, ואני מקווה שאהיה מאושרת. ואתה, קלוטל, תמיד גילית נאמנות גדולה לאבי, ואני רוצה לחבק אותך אל ליבי. כל מה שתבקש ממני תקבל. איזה שינוי התחולל בך. איזו חוכמה. איזו תושייה. תפונתך מדהימה את כולם. מה מפליא אתכם ומה כל כך מדהים? דעו לכם, המורה שלי בדרכי חיים היה חלום, ועדיין אני אחוז חרדה שהקיץ פתאום, ושוב אמצא את עצמי בבור כלא אפל. גם אם דבר כזה לא יתרחש בפועל, די שזה יבוא לי בחלום. כי מחלום למדתי שכל עושר אנושי חולף לבסוף, כמו חלום. והיום אני רוצה ליהנות מחלומי כל עוד הוא נמשך. ואתם, אל תקפידו איתנו אם טעינו הערב פה ושם. סלחו לנו על הכל, כי לב אציל ונדיב ניכר בכישרונו לסלוח. Thank you.